כדור חזק. כדור לאמצע. הנה נגיעה עכשיו של אקו. עוד הפעס שלך לכדור. אקס פרט. והכדור לאמצע. אחמד קסום. מנסה להסתובב עם הכדור עכשיו. גיא דיין. הולך לאחור. גיזי דוגו. גיזי, טוב גיא, טוב מאוד. חיפש את קארם רשיד. הכדור הזה עוד פעם מגיע אליו. כדור מצליח חזק מיכאלוביץ' לא מגיע גם באקספרט, אחמד חסון מחכה לכדור שינחת, אבל הרחקת הכדור של מוחמד אינדי, הנה הכדור עכשיו לכבוד של מיכאלוביץ', מתחיל את הריצה, ברנקו מיכאלוביץ' חזק מדי, הכדור הזה יוצא החוצה. אקו מנסה לפתח התקפה דרך קארם רשיד, אבל הכדור נחטף באחמד קסום, נהיה עם ההרכב של שתי הקבוצות, ירדן קרושטל, השוער של הפועל אקו, דיאלה ובידי, מישאלוב ומושי, דימיטרו ריזו, דניאל בורחה. כדור חזק של דימה שמגיע עכשיו למיכאלוביץ', משתלט על הכדור מול גיזי דיורבו, זה לא הכי קל. ברנקו, אדריאן רוטשילד עושה סיבוב, והכדור הזה יצא החוצה. ניסיון מאפון מעניין של הפולה. היא שולחת כל פעם את קארם רשיד, אבל צריך להיזהר. ירדן. שולח את הכדור. אדריאן רוטשילד לא משתלט עכשיו. עידו אקספרד מצרף להתקפה. הלאה, מחמוד! רוטשילד. את הכדור. אדריאן רוטשילד לא משתלט עכשיו. עידו אקספרד מצרף להתקפה. הלאה, מחמוד! רוטשילד. עוד פעס! קיווין ריינשטיין, אקספרד מנסה עכשיו קרוצ'ט, שם את הרגל, מנסה להשתלט! אחמד קסום היה מאחור, עכשיו אחמד קסום עם הכדור, חסר קרוצ'ט. עוד פעס! קיווין ריינשטיין, אקספרד מנסה עכשיו קרוצ'ט, שם את הרגל, מנסה להשתלט! אחמד קסום היה מאחור, עכשיו אחמד קסום עם הכדור, קסום מחזיר את הכדור לאמצע! איזו הרחקה מהקו! לא נכון! מה זה, טכני? פרס! איך לא שמעו? גל, איך לא שמעו את השידור של הגול? הנה, חן אומר לי. חן אומר שלא שמעו. כן, אחי. כן. אוקיי. אופה, בכדור עכשיו חכה. מיכאלוביץ' עם הכדור, הולך לקרן, מיכאלוביץ' משתלט על הכדור, מחזיר עכשיו, אחוד עבאס, יש לו זמן, לכוון, הנה הכדור של עבאס, עוד נגיחה, והכדור הזה מעל המשקוף. מאז שכבשה כן, כובש את 9 דקות של כדורגל, הספיק למיכאלוביץ' לעלות את אקו ליתרון, וגם עידו אקספרד, הנה ניסיון עוד רוטשט, עם עוד ניסיון, מאז השער, כל הפעולה פשוט חזרה לאחור, בעצם אקו אילצה אותה לחזור לאחור. השחקנים של דורה רעבים לעוד ניצחונות ולעוד גולים. הנה חטיפת כדור עכשיו מצוינת, אולי אקו מחפש את השני. איפה הרוחב? איפה הרוחב? הנה הרוחב! לא נגמר, רוטשילד מכין את הכדור, הנה הביטה, עבאס! הוא בחוץ. מחמוד עבאס עם התקפה יפה מאוד, מצטרף מאחור, לא את הכדור, פחות מדויק, ליד העמוד. הולך לעשות את החימום. אוהד דוד עוד פעם, וכל פעם שהוא בועט, מתנצל. הכדור שלו פשוט לא עובר את החצי. רק שמאל, טוב, רוטשילד. עוד פעם, לא יוצא! עוד פעם, וכל פעם שהוא בועט, מתנצל. הכדור שלו פשוט לא עובר את החצי. רק שמאל, טוב. רוטשילד. עוד פעם, לא יוצא! אין לו! הנה, כסור! עם ההרחקה, עוד טובה עד גיא דיין. דיין משתלט על הכדור, מתחיל את הריקוד שלו. עדיין דיין מחכה לעזרה, הולך לאחור. אינדי, חנוכה משנה כיוון, עזד שם וגם לבא בידי. קווין ריינשטיין. השאר של השאר זובי שאת הכדור לקארם רשיד דיאלה בבידי שם לבד מתחיל להתקדם, הנה הרוחב שלו מי בועט את הכדור, גולדמן מרחיק לא נגמר, רוטשילד שם את הרגל לכדור הזה יוצא החוצה יש לנו קרן, אומר השופט לא, כדור חוץ אני
לא מבין את הפעולה. אם אוהד דוד לא, לא טוב השם שעברת הייתה דחיפה, לא אומר השופט. חשבנו שהייתה דחיפה שם, אבל אלחמולה חושב אחרת. אפולה עדיין עם הכדור. גיא דיין, יובל שוואט. חנוכה. נוגח את הכדור לאמצע. מחמוד עבאס עולה, נוגח את הכדור. מיכאלוביץ' מנסה. על הכדור מאזרד. אופם למקדש מרחיק. מישאלוב מנסה. אופם דימר ריזוק. אחמד קסום עושה סיבוב עם הכדור. מיכאלוביץ' מדביק את הכדור הזה. מה עושה ברנקו? צריך לעבור קודם את השחקן, נותן לאחמד קסום לנהל את העניינים. אחמד קסום, הכדור שלו גבוה. הנה הנגיחה של מחמוד עבאס, לא נגמר. עבאס משתלט על הכדור. רוצ'ייץ! ניסיון מעניין, עוד ניסיון מעניין של אקו. ואפולה רק מסתכלת. דוד. יובל שוואט. נלחם בין שניים, מפסיד קווין ריינשטיין עם הכדור. נותן לרוצ'ייץ. אחמד קסום, לבבידי מקבל את הכדור בעלה הזו. בנגיעה יפה מאוד מחזיר לו את הכדור, אבל אינדי נמצא שם, מרחיק. רוצ'ט. נותן את הכדור לבבידי. בנגיעה לריינשטיין, לבבידי. דימה. מיכאל מישאלו. עם הכדור, שולח את הכדור הזה חזק, איזי דורבור נמצא שם, עם הרגל מרחיק, הרחקה לא טובה, עד אדריאן רוצ'ט, רוצ'ט עושה סיבוב, לבבידי, פיזי מאוד השחקן הזה, ספואן זועבי מנסה להרחיק, לא מצליח, אין כאן אווירה, קסום ניסה ברגל, לא הצליח, ספואן זועבי מנסה להשתלט, רוצ'ט מאחור, יש כאן כניסה חמורה של זועבי, והשופט אומר, תיזהר. אין כאן כרטיס צהוב. יש כאן אווירה. עדיין 1-0 מהשעה. אקו בלבן, ועכשיו עוד פעם אידו אקסברד מנסה. אידו מפלס את הדרך. שלומי חנוכה גובר וזוכה בכדור הזה, רוצ'ט מפריע לו. חנוכה מעביר את הכדור לגיזי דורבור שצריך לפתח את ההתקפה. מוחמד אינדי, אגף שמאל מתחיל לקבל, להתקדם לנוע קדימה. כשהייתי אצלנו, כמובן נשאר עם קווין ריינשטיין. נראה שחזור של השער. הפעם הולך על תרגיל, רוצ'ט מאחור מקבל את הכדור. רוצ'ט, אופה מחזיר את הכדור, קווין מתחיל להתקדם. הנה הרוחב שלו, דווקא הרגל של הרשת בכדור הזה יוצא החוצה. עוד קרן לטובת הפועל אקו שבחק במירה, נותן מיכאלוביץ', שוב מחמוד עבאס. לכדי את המשחק לידי עלה בבידי, עם פלישה של זועבי. פיזי מאוד השחקן, עצבני מאוד השחקן הזה היום, לא יודע למה. עכשיו, פעולה טובה של ספואן, לאידו אקסברד. אידו, עושה סיבוב, מיכאלוביץ', עכשיו אידו אקסברד, עם הכדור. אופה, מיכאלוביץ'. רוצ'ה, צם את הרגל, לא מגיע לכדור, והינדי מרחיק את הסכנה לספואן זועבי. ספואן. ריינשטיין שומר עליו, ספואן, שלושה מקיפים אותו, שולח את הכדור לדורבור. גם ציון צמח עושה את החיבום עכשיו. נראה לי שהשתתף במחצית השנייה. גיא דיין, גם לריינשטיין. וואו, חיילוביץ', חייבים היו להכפיל את התוצאה הזאת. ואני בטוח שכמעט, כמעט בטוח שלפני שריקת המחצית נראה עוד שער לטובת אקו. אפולה פשוט לא נמצאת במשחק מאז שהיא כבשה. פה ושם ניסיונות של אפולה, אבל המצב צריך להחמיר כשציון צמח קם ועושה את החימום. לא מובן. מקווה שראיתם את הפעולה האחרונה של השוער. קווין,
מקווה שראיתם את הפעולה האחרונה של השוער. דורבור, פספס את הכדור, אקסברד נמצא שם, זוכה בכדור הזה, אקסברד הולך להפינה, מחכה לרוצ'ט, אחמד חסום, מחמוד עבאס, מה זו מהם משחקני אקו, עבאס, אקסברד, כדור מצוין, לא יהיה, גולדמן, חנוכה, חסום מקדים אותו, רוצ'ט, מצרף עכשיו את דיאלה בבידי, מתחיל לדור קדימה דיאלה בבידי, הנדי רק מבקר אותו, ועכשיו הנדי גם שולח את הכדור הזה החוצה, שני תושבי אקו, כדור מצוין לזועבי, הולך לאחור, גולדמן, שני כיוון לקארה מרשד, משתלט על הכדור, בא אליו דניאל בורחל, לאמצע הכדור לגולדמן, עושה סיבוב, יובל שוואט מקבל את הכדור, גם שוואט, קרן לאפולה, אופן גיא דיין, הולך על כדור מסובב, גיא דיין, חזק הכדור שלו, הנה נגיחה, ראש לו במקום, רוצ'ט, מנסה לשמור על הכדור, מיכאלוביץ' עוזר לו, נותן כדור לרוצ'ט, אדריאן, מנסה לשמור על הכדור, מיכאלוביץ' עוזר לו, נותן כדור לרוצ'ט, אדריאן, ריינשטיין, שלושה מקיפים אותו, אבל מצליח בסוף, הכדור הולך לשלומי חנוכה, אינדי, גיזי דורבור, רועד קארה מרשד, והכדור הזה, נכון, התבלבל, ובסוף הלך עליו, נכון, אחמד קסום מפספס את הכדור, אדריאן רוצ'ט, דניאל בורחל, רגל שמאל חזקה יש לו, הכדור לא טוב לנתאל גולדמן, ריינשטיין מתקן, קארה מרשד מנסה לעשות את התעקל התנועה של גיא דיין, רשד משתלט על הכדור, הנה הכדור הולך לספואן זועבי, משתלט ספואן זועבי, איפה הביתה? חזק! האם הייתה נגעת יד? האם מישאלוב נוגע בכדור ביד? אפולה תופסים את הראש אחרי הביתה החזקה של ספואן זועבי. את הגול פסלת בעיה, שם המטר אופסייד! ריינשטיין, היה בלוד. מי התחיל עכשיו? מחמוד עבאס. יאללה בבידי. משאיר את הכדור לאדריאן רוצ'ט. דימה הולך הביתה. קרישטול. כדור גבוה שלו. קרישטול. כדור גבוה שלו. משתלט אקסברד. רוצ'ט. חוטף את הכדור. רוצ'ט. כדור למיכאלוביץ'. לא קרה את המהלך מספיק טוב. עכשיו יהיה חילוף באקו, גם מורד הבאנזה, גם ציון צמח. עוזרי בנגיעה הראשונה. אדריאן רוצ'ט. ובאבאס, רוצ'ט, אבאס לא מגיע, ריינשטיין גם. חנוכה נמצא שם. מתחיל את ההתקפה כמו שצריך. עושה סיבוב, שלומי חנוכה. איתי עוזרי, רק נכנס. עוזרי. איתי עוזרי, רק נכנס, עוזרי עובר את הראשון שלו, עוזרי מעביר את הכדור ליובל שוואט, גיא דיין, הכדור לגולדמן לא מגיע, חנוכה, רוצ'ט נוגח את הכדור הזה, חסום, נסה להרחיק, עד גיזי דורבור, אוקוצ'ה, גולדמן, נוסע יום